ממש, מה קורה? תודה שחזרתם לעוד סרטון בערוץ שלי. היום אני מסכים את אחד הסרטונים הכי מבוקשים בערך בזמן האחרון בערוץ, וזה על נושא הפיגמנטציה. אז מי שלא מכיר אותי, אני אנה אברמובסקי, מאפרת וקוסמטיקאית פארה רפואית, והיום אני הולכת לעשות לכם סרטון, אני מקווה שהוא יהיה קצר, אבל לא. אתם יודעים שאני אוהבת לדבר. אז כל מה שאתם רוצים לדעת על פיגמנטציה הולך להיות בסרטון הזה. אז אם את רוצה לדעת איך למנוע פיגמנטציה, איך לטפל בפיגמנטציה, תמשיכי לצפות. אז איך אפשר להתחיל לדבר על פיגמנטציה אם לא יודעים מהי? אז קודם כל, מהי פיגמנטציה? האור שלנו בנוי משלוש שכבות עיקריות. שכבת האפידרמי, שזו השכבה החיצונית, יש את שכבת הדרמי, שזה שכבת הביניים, ששם נמצאים כל העצבים, כלי הדם, בלוטות זיעה וזקיקי השערה, ובלוטת ההיפודרמי, שזו השכבה הכי תחתונה, ששם נמצאים בעצם השומנים ורקמות נוספות. השכבה העליונה, האפידרמיס, זו השכבה שאנחנו עובדים עליה בעיקר בתחום הקוסמטיקה, זה בעצם מה שאנחנו רואים כלפי חוץ, והיא מורכבת גם כן מהמון המון המון שכבות דקות. פיגמנטציה נוצרת בשכבת האפידרמיס. מה זה אומר? יש תאים שנקראים מלנוציטים, וכשהם בעצם מרגישים סכנה ורוצים להגן על הגוף שלנו, מייצרים את המלנין, שזה הפיגמנט, ואז בעצם נוצרים הכתמי פיגמנטציה. למה נוצרת הפיגמנטציה? אז בואו נדבר על זה. הפיגמנטציה יכולה להיווצר מכמה סיבות. יש את הפיגמנטציה ההורמונלית, שאנחנו מכירים אותה בקוסמטיקה בצורה כל כך שכיחה, ואני חושבת שזו גם הפיגמנטציה שהכי קשה לטפל בה. אז למה זה? הפיגמנטציה ההורמונלית נוצרת מזה שהגוף שלנו מייצר הורמונים בצורה מוגברת, אם זה בהיריון, אם זה בנטילת גלולות, או סתם מישהי שלא מאוזנת הורמונלית, הגוף שלה יכול להתחיל לייצר פיגמנטציה. בהיריון יש את המלזמה, שזה אני חושבת שהפיגמנטציה הכי שכיחה שאנחנו מכירים, שזה בעצם פיגמנטציה בצורת פרפר על אור הפנים. זו פיגמנטציה שיותר קשה לטפל בה, כי בעצם כל שינוי הורמונלי יכול לגרום לשינוי של הפיגמנטציה, והיא בעצם מופקת מתוך הגוף לא בגלל נזק שנגרם, אלא בגלל תהליכים כימיים בגוף. הפיגמנטציה הנוספת שאנחנו מכירים זה הפיגמנטציה הסינילית, שזה בעצם ככל שאנחנו מתבגרות והאור שלנו עבר נזקים כאלה ואחרים לאורך השנים, אז אנחנו נראה את הפיגמנטציה יוצאת ככל שאנחנו מתבגרות. כתמים מסוג טיפה שונה, אז כן, הפיגמנטציה הסינילית נראית קצת אחרת, יכולה להופיע גם על הידיים, גם על הפנים, על כל חלקי הגוף בעצם, על כל האור, וזה בגלל התבגרות של האור ונזקים שעשינו לאורך החיים. והפיגמנטציה השלישית, אז בעצם הפיגמנטרית, שבעצם זה מחשיפה לשמש, זה פוסט אקנה, זה באמת יכולים להיות המון סוגים של פיגמנטציות נוספות. אז איך מטפלים בפיגמנטציה? קודם כל בואו נדבר על איך להימנע מפיגמנטציה. אז כן, להתחיל לשמור על האור שלנו בכללי, לאו דווקא על אור הפנים, מגיל מאוד צעיר. שמה זה אומר? זה אומר חשיפה חכמה לשמש. לצאת עם כובע, לצאת עם מקדם הגנה, ולא לשכוח לשתות המון מים ולא לשבת בשמש עם שמן שיזוף ולחכות לפיגמנט היפה. כן, כל זה גורם לנזקים. האור שלנו יש לו זיכרון לטווח ארוך, וככל שנעשה לו נזקים כשאנחנו צעירות יותר, אנחנו נראה פחות טוב כשאנחנו מבוגרות יותר, וקשה מאוד לתקן נזקים של העבר. סמכו עליי, ראיתי הרבה מקרים. אז גם מקדם הגנה של SPF 50, זה לא אומר שאתן יכולות ללכת לחוף הים ולשכוח מזה שאתן צריכות לחדש אותו. מקדם הגנה, המקדם, ה-SPF, זה בעצם מה שאומר כמה שעות אתם יכולים לשעות בשמש בצורה מוגנת. אז אם זה 15, 20, 30, זה עד שעה וחצי, שעתיים. ה-SPF 50 בסך הכל מקנה לכם 3 שעות של שהייה בטוחה בשמש. אז אני לא אומרת א' ללכת בכלל להתמרח וללכת לשכב על חוף הים, תעשו את זה בצורה חכמה, וב' כן, צריך לחדש את המקדם הגנה כל הזמן. זאת הסיבה דרך אגב שאני אומרת שמייקאפ הוא מבחינתי מוצר טיפוח מקדם הגנה שאנחנו שמות על האור ומורידות אותו בסוף היום. אבל סרטון נפרד על SPF-ים אנחנו נעשה, מבטיחה לכם, עוד לפני הקיץ. דבר נוסף בעצם שאנחנו יכולות לעשות בשביל להימנע, זה באמת ככה לשמור על שגרת טיפוח נכונה לאור הפנים. ומה זה אומר? שפשופים תמידיים על האור, כמו למשל
אם מישהי יושבת ועושה כל הזמן ככה, באיזשהו שלב היא יכולה להופיע על הפיגמנטציה. אז אם כבר דיברנו על שפשופים ומישהי עושה ככה, אז גם שרשראות או כובעים שאתן שמות, אם אתן שמות את זה בצורה יומיומית וחוזרת על עצמה, אז כן, זה יכול לגרום לפיגמנטציה באותו האזור, כי האור שם בעצם מרגיש לחץ ואז יכול, או שפשוף, וזה מה שיכול לגרום להופעה של פיגמנטציה. דבר נוסף, ביסום. אם לא ראיתם את הסרטון שלי עם גליה תורן חן על איך להתבסם בצורה נכונה, אני אשאיר לכם פה קישור ולכו ותראו. וכמובן שאם אנחנו שמות בושם באזור של הצוואר, זה יש לנו פיגמנטציה כי יש שם אלכוהול. אז קודם כל להימנע מזה, לכו לראות את הסרטון לנושא הביסום ולגלות איפה זה נכון להתבסם. אז אחרי שאנחנו יודעות מה אנחנו לא צריכות לעשות ואיך כן להתנהג בצורה חכמה, בואו נדבר גם על מה בעצם שגרת הטיפוח צריכה לכלול. אז בעצם כשאנחנו מטפלים בפיגמנטציה, אני תמיד אומרת ללקוחות שלי, אף פעם לא לצפות ל-100% הצלחה. אני יכולה להבטיח אולי שיפור של 50% בוודאות בטיפול פיגמנטציה, אבל בטווח של בין ה-50 ל-100 הוא מאוד קשה. ולמה? א', זה תלוי כמה זמן הכתם של הפיגמנטציה נמצא על אור הפנים. ככל שהוא טרי יותר, עד שנה-שנתיים על האור, מרגע ההופעה שלו, הרבה יותר קל לטפל בפיגמנטציה. ככל שהיא ותיקה יותר על האור, הרבה יותר קשה לנו בעצם לטפל בה בצורה נכונה ועמוקה יותר, והטיפולים יהיו עמוקים יותר. דבר נוסף זה בעצם, כמו שאמרנו, המלנוציטים מייצרים את המלנין מהשכבות התחתונות של האור, ולאט לאט הפיגמנט עולה למעלה, ובעצם יש לנו כתם של פיגמנטציה על האור. אז חשוב להבין שכשמטפלים בפיגמנטציה בצורה נכונה, אנחנו מטפלים בזה בשני רבדים. האחד זה בעצם כילוף של חלק העליון של האור, על ידי פילינגים עדינים, קרמים עם חומצות, שבעצם דואגים להסרה של התאים, ובעצם מעודדים חידוש של האור. ומצד שני, אנחנו גם צריכים לדאוג לעצירה של יצור המלנין החדש, כדי בעצם לא ליצור את הכתם מחדש. ברגע שנפסיק קצת טיפול, הפיגמנטציה יכולה לחזור מהר מאוד. שמחו עליי, ראיתי אין סוף מקרים של לקוחות שאמרו לי, כן, אנחנו מטפלות, הפסיקו את הטיפול, חודש אחרי כבר סבלו מפיגמנטציה. אז כן, טיפול פיגמנטציה, צריך לקחת בחשבון את זה, שינוי של אורך שגרת הטיפוח שלכם, ובעצם לאמץ את המוצרים לטווח ארוך. אז מהרגע שאני בעצם גם מטפלת מבחוץ בלקלף את הכתם וגם עוצרת את הייצור המלנין החדש, יש לי סיכויי הצלחה הרבה יותר גדולים בטיפול של הפיגמנטציה. ויש היום המון מוצרים בשוק שיכולים לטפל בזה. אני לא אדבר היום על חברות כי זה באמת לא רלוונטי, חשוב לי שתבינו את התהליך. דבר נוסף זה בעצם באמת לשמור על אור הפנים שלנו בצורה נכונה במהלך היום, ובסוף היום לשטוף את הפנים בצורה טובה ויסודית. ואני מבחינתי גם שטיפת פנים, ואני אשלח לכם גם סרטון על זה, על גם שטיפה כפולה או ניקיון כפול של אור הפנים, זו הצורה הנכונה לטפל באור הפנים שלנו. אז באו רגע נסכם מבחינת טיפוח מה אנחנו עושות כשאנחנו מטפלות פיגמנטציה. א', שילוב של טיפולים קוסמטיים, כי לקוסמטיקאיות יש היום המון יכולות לטפל בפיגמנטציה במכון, אבל לא לבד. זה תמיד מלווה בעבודה שלך בבית עם חומרים מתאימים. כלומר, את כן צריכה להשתמש בסבון, ועדיף שזה יהיה סבון חומצות שבעצם יזרז לנו ויעודד את תהליך העברה באור. דבר שני, זה בעצם שימוש של קרמים שעוצרים יצור של מלנין חדש, של כתמים חדשים. דבר שלישי, זה בעצם לטפל בערב בחומצות בהבהרה. ובערב לשים קרם הבהרה, קרם שמטפל ספציפית בפיגמנטציות עם החומצות המתאימות. וכמובן לא לשכוח גם לתת לחויות לאור, כי כמובן תמיד רוצות לשמור על אור בריא ומאוזן. לייזרים, טיפול בלייזר יכול להיות יעיל מאוד לפיגמנטציה שהיא סנילית, שזה בעצם הסוג של האנשים המבוגרות שמקבלות את הפיגמנטציה עם הגיל, או בפיגמנטציה שהיא פיגמנטרית, שנגרמה כתוצאה מפוסט אקנה, כתוצאה מחשיפה לשמש. הפיגמנטציה של הפיגמנטציה ההורמונלית, אני פחות ממוצע להשתמש בה בלייזרים,
שוב, בגלל הצורה הייחודית שלה, שהיא נוצרת לא בגלל נזקים בחוץ שנגרם לאור, אלא בגלל תהליכים פנימיים באור. וכן, ללכת על תהליכים יותר טבעיים ויותר ככה של קרמים ועבודה לאורך זמן, ולא משהו נקודתי פה ועכשיו. אני מקווה שנהנתם מהסרטון ולבדתם דבר או שניים. אם אתם רוצים סרטונים נוספים מהסוג הזה, אז תכתבו לי בתגובות, תעשו לייק לסרטון, ואל תשכחו להירשם לערוץ. יאללה, נתראה בסרטון הבא.